נפתלי בנט לקבל הוראות ממועצת השורא, צריך לומר את זה. מועצת השורא נתנה הוראה לבנט לא להכניס יהודים להר הבית, התקפל, הרים דגל לבן. נתנה הוראה לבנט לשחרר 400 מחבלים שזרקו אבנים, והוא ומפקד מחוז ירושלים דורון תורג'מן, שאני לא מבין איך הסכים, שחררו מאות זורקי אבנים ובקבוקי תבערה. ועכשיו, אני לא ראיתי שום הוראה, לא קיבלתי שום דבר. נפתלי בנט רץ לתקשורת, הוא מפקיר חיים של חיילים ושוטרים בהר הבית, ואני אומר דבר פשוט, אני לא מכיר הוראה כזאת. רבותיי, הנה בן גביר הגיע! אין לי ספק שהמשטרה חייבת להבין שחבר כנסת יש לו חסינות. אגב, אם לראאד סלאח, לאחמד טיבי נותנים להסתובב, למה לי לא? למה לכל הציבור? למה לכל הציבור שכאן לא? אני לא מכיר הוראה כזאת, אני הולך לכיוון שער שכם. אם יש פשרה, אם תהיה פשרה, אני אקיים את... יש משא ומתן לפשרה. יש משא ומתן לפשרה, ואם תהיה פשרה, אני אקיים את הפשרה, וילך ויצעד עם הצעדה. אבל אם אין פשרה, אני מתכוון להגיע לשער שכם. אני לא מבין. אתמול הר הבית, שלשום אמרו לנו בכותל אסור להיכנס, כי זה מרגיז את הערבים, ועכשיו גם בשער שכם? מה יהיה הסוף? שכל מדינת ישראל יזרקו אותנו? תודה. תודה רבה. שמעת את הדברים של איתמר בן גביר שרון? אנחנו כמובן נמשיך לעשות. יאללה, בואו, בואו. אין פרשת מעונות, אין כלום. לא עבר? מה שעבר עבר, זה מה יש. לא מבקרים את השלטון. אתה היית מחובר בלייב? הייתי, אבל לא יודע מה קורה עם זה. בנט, אתה נבל, בנט. אתה נבל, בנט. בגדת בנו. בוא נעזור גם האיסור הזה, זה העדים האחרונים של הממשלה הזאת שתכף עומדת לקרות.